שמחתי מאוד על השמועה שמכניסים ספר תורה לבית בני עקיבא בפריז ברובע ה-19, ששם אחד הריכוזים החשובים של אחינו בני ישראל. אני יודע ושמעתי מרבים על הפעילות העניפה ועל החיים המתהלכים ברעננות במקום הזה, ויש גם עולים רבים שבאים בהשפעת המקום הזה, ועכשיו בחרו להם את שבת שלח לך אנשים לעשות בו הכנסת ספר תורה. יש פה דבר גדול, השלח לך כאן הוא לא לבדוק אם היא טובה או רעה חס ושלום, אלא השלח לך פשוט לשלוח אנשים לעלות לארץ, ליישב אותה ולחזק את ארץ ישראל ואת היישוב בארץ ישראל מכל הבחינות. אבל גם שיהיה היישוב בדרך תורה, ועל כן הם מכניסים ספר תורה לרמז שהמטרה של השלח לך אנשים זה שיהיה מלווה עם ספר תורה, עם כל המשמעות הפנימית והעמוקה שיש בדבר. אני מברך את היוזמים ואת המארגנים שחפץ השם יצלח בידם ויזכו שהספר תורה לא רק יהיה בארון אלא יהיה מקור להשראה וללימוד לכל הקהל, ושבאמת תהיה עלייה גדולה יותר ויותר. וגם אני מברך את כל המשתתפים, היינו עם השם עליכם ותראו ברכה במעשי ידיכם, ובמהרה בימינו נשמע קול ששון וקול שמחה של עולים ועולים לארץ ישראל ברינה ובגילה, בשובה ונחת, במהרה בימינו, אמן ואמן.